שלום לכולם. אני ינון משש, בן 19 וחצי. אני גדלתי מגיל חצי שנה בלי אמא, אמא שלי נפטרה מהמחלה לפני 19 שנים. אבא גידל אותנו בקושי עם סבל והוא לא הרגיש טוב. כל השנים האלה היו סבל אחד גדול בשבילנו. ולפני כמעט שנתיים אבא שלי נפטר. בעזרת השם עוד חודש אני בעזרת השם מתחתן עם בת עירת שמיים. כל ההוצאות של החתונה אין לי מושג מאיפה להתחיל. אין לי מושג ואין לי שמץ מאיפה להתחיל. אני צריך את העזרה שלכם. בשביל להתחיל לממן את כל ההוצאות של החתונה, את הבגדים, את האולם, את כל מה שמסביב להוצאות הטכניות של החתונה. ואין לי מושג איפה להתחיל. אני פונה אליכם, מי שיוכל לעזור, ובתמורה בעזרת השם אני מבטיח להתפלל עליו ביום החופה בשפע, ברכה והצלחה, ברוחניות ובגשמיות בעזרת השם.